טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. תודה. You'll have to fill it up again afterwards. בבקשה. אוקיי, בוקר טוב לכולן. אין לנו היום עדיין כולן, מקווה שעוד יגיעו. מה שלומכן? יופי. אני מתנצל עוד פעם על איכות הקול שלי. הייתה לנו שבת שבע ברכות, ויום ראשון זה יום שאני נשחק בבית הספר, גם אני מלמד שבע שעות ברציפות, שעה אחרי שעה אחרי שעה, בלי חלון, בלי אני מתורן להפסקה. כך שהגרון שלי פשוט נגמר. אני אעשה מאמץ את כמה שאני יכול, אבל אני מתנצל על איכות הקול שלי. היום אני מקווה שאיכות השיעור יהיה יותר טוב מאיכות הגרון. אנחנו בשבוע שעבר התחלנו לדבר, ותסלחו לי גם על עוד דבר. אשתי, זה היה אחרי החתונה, שבוע שעבר, אשתי לא הגיעה ביום שני בבוקר. והיינו כל כך עסוקים בשבע ברכות ובארגון שבת, שבע ברכות בבית אצלנו פה בשכונה, שלא הצלחתי לעבור איתה על מה שהיא החסירה. אז ממש בקצרה, שאלתי תמצי, ממש בקצרה אני עושה חזרה מיוחדת בשבילך. בקצרה, אבל ממש בקצרה, הכל בסדר. זה שהוא נהדר בשבילי. לא, בקצרה, בקצרה, שזה לא יהיה על חשבון הכלל. אבל אני תמיד חוזר בקצרה על מה שלמדנו, ואני חושב שבאופן יוצא מן הכלל, תודה רבה. באופן יוצא מן הכלל, אני אעשה קצת יותר בעריכות בשביל אשתי. אנחנו דיברנו בשבוע שעבר, התחלנו לדבר, האם נשים יכולות לברך על מצוות עשה שהזמן גרמן. זהו נושא מאוד אקטואלי לנו לנשים. האם נשים יכולות לתקוע בשופר ולברך על תקיעת שופר? האם נשים יכולות לברך על נטילת לולב? האם נשים יכולות לברך על ישיבה בסוכה? האם נשים יכולות באופן עקרוני לברך על ציצית, על תלית, על תפילה? באופן עקרוני אני מדבר. אז בנושא הזה אנחנו ראינו בשבוע שעבר את התוספות בדף למד א' עמוד א', דלא מפקידנה ועבידנה. הוא העכבר שלי. שולמית, אני צריך את העכבר. כן, נברך גם כן את החברות בזום שאיתנו, בלה ואפרת. בוקר טוב. בוקר טוב לכן. אוקיי, אז אנחנו בשבוע שעבר דיברנו על השאלה, ויצאנו מהתוספות. מהתוספות בדף למד א' עמוד א', דלא מפקידנה ועבידנה, אני לא נקרא עוד פעם את התוספות, עוד פעם אני אגיד את זה בעל פה. אוקיי, התוספות אומר, אם אתם זוכרות את הסיפור עם רב יוסף, רב יוסף בהתחלה אמר, אם הייתי שומע, אם הייתי יודע שאני כן, אם שההלכה כרבי יהודה שעיוור פטור מן המצוות, הייתי שמח מאוד. כך הוא חשב בהתחלה, למה? אני פטור ממצוות ולמרות זאת אני עושה אותם. הייתי חושב ששכרי גדול מאוד, למה אני לא מצווה ואני עושה. אבל עכשיו ששמעתי את מה שהגמרא אומרת, שגדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה, הלוואי והיו אומרים לי שההלכה איננה קרה ביהודה, ובאמת עיוור חייב במצוות. ואני, שאני עיוור, ואני חייב במצוות ואני עושה אותן, שכרי עוד יותר גדול. כך הוא אמר. מכאן מדייק רבנו תם, זוכות מי הוא רבנו תם? רבנו תם הוא הנכד של רש"י שחי בצרפת, והוא נחשב כאחד מגדולי הצרפת, מגדולי בעלי התוספות. הוא חי במאה ה... אפשר להגיד בתפר בין המאה ה-11 למאה ה... הוא חי במאה ה-12, אפשר להגיד. רבנו תם מצרפת אומר, מכאן אפשר לדייק שנשים יכולות לברך על מצוות עשה שהזמן גרמן. למה? מה הדיוק שלו? מה ההוכחה שלו? הרי רב יוסף
קיים מצוות, ובוודאי גם בירך עליהם, נכון? ובוודאי קיים מצוות, הניח תפילין, בירך, התעטף בציצית ובירך. אם אדם שהוא לא מחויב, אדם שהוא לא מצווה, לא יכול לברך, אז יוצא שרב יוסף היה מפסיד את כל הברכות שלו. כל הברכות על כל המצוות האלה הוא לא היה מקיים, הוא היה מפסיד. אז ממה הוא היה מתלהב בהתחלה? הרי בהתחלה הוא התלהב. אם היו אומרים לי שאני פטור, וואו, אני פטור, ובכל זאת אני עושה, היה שכרי גדול. כך הוא חשב בהתחלה. אבל הלו, היית מפסיד את כל הברכות. אז ממה אתה מתלהב כל כך? אומר רבנו תם, מכאן צריך להוכיח שהוא לא היה מפסיד את הברכות, שהוא היה יכול לברך. ומכאן נשליך גם לנשים, שנשים פטורות במצוות עשה שהזמן גרמן, ולמרות זאת הן יכולות לברך. האם בסדר עד כאן? אוקיי? כך אומר רבנו תם. האם, אז אנחנו התחלנו ללמוד את דף המקורות בשבוע שעבר, והאם באמת נשים יכולות לברך על מצוות עשה שהזמן גרמן? עכשיו א', השאלה היא מתחילה באופן קצת יותר בסיסי. האם בכלל נשים מותר להן לקיים מצוות עשה שהזמן גרמן? אני רוצה להביא לכם דוגמה ואני רוצה שאתם תענו על זה. שופר, האם אישה יכולה לתקוע בשופר בראש השנה? לתקוע. תקוע. הרי היא מצווה לתקוע בשופר? לא, למה לא? מצוות עשה שהזמן, גם איזה בעיה יש בתקיעת שופר? יש בעיה. השמעת קול ביום טוב. אולי זה מוקצה. זאת אומרת, מעבר לזה זה השמעת קול. זאת אומרת, מה עם לולב? אותו דבר גם לולב. האם נשים יכולות לקיים מצוות עשה שהזמן גרמה של נטילת לולב? אולי הלולב זה מוקצה. אולי אם זה לא חפץ של מצווה, זה מוקצה. דבר שאין לו שימוש... מה? לא, גברים חייבים לקיים. אז זה לא מוקצה. כן. אבל אישה שהיא לא מצווה ליטול לולב, אז בעצם ללולב אין שום שימוש. דבר שאין בו שימוש בשבת וביום טוב הוא נחשב מוקצה. אני מחפף בהגדרה כרגע, זאת לא הגדרה מדויקת. אבל מוקצה בגדול בשביל החיפוף כרגע, דבר שאין לו שום שימוש. כן, למשל דרכון. אין לו שום שימוש, תעודת זהות, רישיון נהיגה. אם נהיה עכשיו בחוץ לארץ, וכדי להיכנס לבית הכנסת, נגיד, רוצים לבדוק דרכונים, אז יש בזה שימוש בסיבות ביטחוניות, אז זה לא יהיה מוקצה. אבל סתם להסתובב בארץ עם דרכון, למשל, או רישיון נהיגה, אז יהיה בזה בעיה, בעיה של מוקצה. וכן דברים אחרים, סתם מספריים, או עת, למה עת הוא מוקצה? אין בו שום שימוש, מה תעשה עם העת? תכתוב בו בשבת. אז דבר שאין לו שימוש, שוב, אני מחפף כרגע בהגדרה, הוא מוקצה. אז זה לא כזה פשוט שבכלל נשים יכולות לקיים מצוות עשה שהזמן גרמן, כאשר המצווה נעשית בחפצים. לכן אנחנו הולכים היום ללמוד מהיסוד, מהבסיס, האם נשים א', יכולות לקיים מצוות עשה שהזמן גרמן, ב', גם לברך. ואנחנו רואים שזה מאוד מאוד לא פשוט הדבר הזה. אנחנו ככה, נשים אשכנזיות, חנה, את מברכת על לולב? ברור שכן. אבל אם תלכי לשכנה שלך הספרדיה, מעדות המזרח, היא תגיד לך, מה? היא תהיה מזועזעת. אסור לברך. עכשיו, ממה הדברים האלה? מה? כן, כן. אז זה מאוד לא פשוט. אנחנו ניכנס פה לכמה נושאים מאוד מעניינים שהם לאו דווקא הלכתיים. וזה הדבר המדהים שלומדים ההלכה, שאנחנו לומדים המנהגים וההלכות שהגיעו אלינו, דרך איזה מסננת הם עברו, מה נכנס, מה יצא, את מה ניפו, את מה הכניסו, זה מרתק. עולם ההלכה היהודי, עולם המנהגים היהודי הוא מרתק. טוב, אני לא עושה עכשיו פרסומת לשיעור השני, אבל זה גם נושא הרי הלכתי כרגע, אז הנה. אז אנחנו נעשה חזרונת גם כן, את זה כבר התחלנו, נעשה חזרונת, מקור אחד, זה ויקרא, מקור בויקרא פרק. א', יש הלכה, כתוב בתורה, שאדם שמביא, כן, הדף נמצא לפני כולם. בדף המקורות. לא? זה נמצא לפניי. כתוב, you are screen sharing.
מתוחה שולמית? מעניין. רגע, נלך פה. דעת המקורות של ברכות, סוגיות קטנה, ברכות של הסן עם הקיש? לא. נושא שתיים, מה זה? שולמית, איפה זה נמצא? לא, אני יודע שאלה. אולי נעשה נו שם. לא. עכשיו, נשים בזום רואות? עכשיו זה מופיע? אוקיי. נושא שתיים. כן. נשים יכולות לברך, כן. כן, אוקיי. אז בוקר טוב לכן. עוד פעם, אז חברות, עוד פעם, בלי להיכנס, זה מסובך, וגם אני מתבלבל בזה. יש חיוב שאדם מביא קורבן לבית המקדש, הוא צריך לשים את שני ידיו על הקורבן, קצת בכוח, לשען עליו. וזה נעשה בקורבנות יחיד, לא בכולן, לא בקורבנות ציבור, אבל עוד פעם לא בכולן. לא ניכנס לפרטים. יש חובה להסמיך את הידיים על ראש הקורבן. כמו שכתוב בויקרא פרק א', דבר בני ישראל ואמרת עליהם אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה ומן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם, ושמח ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו. ממש לשים את שתי הידיים על ראש הקורבן, אוקיי? וקצת בכוח, להישען. המדרש ההלכה, ישנם הרבה מדרשי האגדה שאתם מכירות, מדרש רבה, ילקוט שמעוני, מדרש תנחומה, אלה. אבל יש גם מדרשים הלכתיים מתקופת התנאים, יש לנו את הספרי ואת הספרה. יש לנו את הספרה על ויקרא, את הספרי על דברים. אלה מדרשים הלכתיים, לא נמצא שם סיפורים, לא נמצא שם אגדות, מדרשי הלכה. וכך כתוב, מקור שתיים. בני ישראל סומכים ואין בנות ישראל סומכות. דיינו, אין להן לסמוך, לא שהן פטורות. אין להן לסמוך. שהרי כתוב גם, עכשיו, איך לומדים את זה? נעזוב כרגע. אבל אין להם לסמוך. כתוב, בני ישראל סומכים ולא בנות ישראל. רבי יוסי ורבי שמעון בן יוחאי אומרים, נשים סומכות, רשות. מותר להם לסמוך את ידיהן על ראש הקורבן, הן לא חייבות. אמר רבי יוסי, אמר לי אבא אלעזר, דיינו, אם אישה יכולה, אישה שמביאה קורבן, יכולה לסמוך את ידיה על ראש הקורבן. אמר רבי יוסי, אמר לי אבא אלעזר, היה לנו עגל זבחי שלמים, לנו קורבן, הוצאנו אותו לעזרת אנשים, וסמכו עליו נשים. לא מפני שהסמיכה בנשים חובה, אלא לעשות להן נחת. עכשיו, מדובר היה פה בקורבן של גברים, ולכן לא יתירו אלא סמיכה סמלית, לא בכוח. הרי אמרתי שצריך קצת לשען, קצת בכוח. אלא לא רצינו שהאישה תעבור על איסור עבודה בקודשים. לנו אישה שנשענת על הקורבן בכוח, היא משתמשת בקורבן, היא עושה מעשה בקורבן. זה בעיה, ככה מפרש הרייבד. לענייננו מאוד מעניין הביטוי לעשות רוח לנשים דרך אגב. זה ביטוי מאוד מאוד מעניין. זה כבר מופיע בחזל, זה מדרש של מדרש קדום. לעשות נחת רוח לנשים. למשל, יש שאלה הלכתית, האם נשים יכולות לשחוט? לשחוט בהמה. ויש מהפוסקים שהביא את המדרש הזה, זה לא כזה פשוט, אבל אם האישה מאוד רוצה, יש עניין לעשות לה נחת רוח, לא לפגוע בכבודה. אני לא הולך לקחת את זה עכשיו לכל תחום, זה לא הנושא איפה אנחנו כן אומרים, איפה אנחנו לא אומרים את זה, אבל זה מאוד מעניין, הביטוי, לעשות רוח, לעשות נחת רוח לנשים. זה ביטוי מאוד מעניין. לקחו קורבן של גברים לנשים, כדי שגם הם ירגישו חלק. זה דבר מדהים. תראו כבר בתקופת התנאים, ההתחשבות הזאת, הרגישות הזאת. אוקיי. עכשיו, זה ויכוח ביחס לקורבן. אבל מעניין שאת הוויכוח הזה ביחס לקורבן, שאין לו בכלל קשר למצוות עשה שהזמן גרמן, אנחנו נראה עוד מעט שלוקחים את זה מין עניין מקומי, פרטיקולרי, סמיכה בקורבנות, ולוקחים את זה לנושא הכללי של מצוות עשה שהזמן גרמן. עוד מעט תראו את זה. הרחבת המחלוקת גם למצוות עשה שהזמן גרמן.
המשנה במסכת ראש השנה, מקור שלוש, אין מעכבין את התינוקות, כן, תינוקות הכוונה ילדים קטנים, אבל אומר רבי עובדיה מבר תנורה, זה רעב, עובדיה מבר תנורה, פרשן 116 מאיטליה, פרשן המשניות, אין מעכבין את התינוקות, מלתקוע בשופר, אפילו בשבת, אנחנו יודעים שאנחנו לא תוקעים בשופר בשבת, ראש שנה שחל בשבת, זה בא בראש שנה, אנחנו לא תוקעים בשופר בראש שנה שחל בשבת, אנחנו לא מעכבים, אנחנו לא מונעים מהם, לא מונעים מהם לתקוע, אבל, אלא, הביטוי אבל הרבה פעמים זה אלא, בשפה הלכתית, אלא מתעסקים עמהם עד שילמדו, למרות, כתבתי פה על פי רעב, עוד פעם רבי עובדיה ברטנור, למרות שאינם מחויבים במצוות שופר, כדי לחנכם במצוות, אנחנו מדריכים אותם, אנחנו מתעסקים איתם. כדי לחנך אותם במצוות, שיהיו מלומדים לתקוע ביום טוב של ראש השנה. למה? מה? גם זה בשבת? גם זה בשבת. כדי שלמשל למחרת, הם יוכלו לתקוע כמו שצריך. אוקיי? נותנים להם לעשות את זה. נותנים להם. נכון, מאפשרים, מתעסקים עמהם דיינו, מתעסקים דיינו, מדריכים אותם, מחנכים, כן? זה חלק מחינוך למצוות. עכשיו, אוקיי. עכשיו, ילדים חייבים במצוות שופר? לא, הם לא מצווים, נכון? מה עם נשים? אישה גם כן אפשר להדריך אותה ולא למנוע ממנה מלתקוע בשבת או רק ילדים קטנים? אני עושה פה עכשיו השוואה, אני לא רוצה להשוות נשים לילדים קטנים. זהו, אני לא רוצה עכשיו, אנחנו צריכים מאוד להיזהר פה. לילדים, יש עניין של לשמה. נשים, כאילו, מה אומרת? לא, לא, לא. זה מוקצה, אלו, אל תיגע בזה, זה מוקצה. זה מוקצה, אבל לגבי ילדים, היא מוקצה למצוות העתיד. נכון. מחר והאישה לא תתקע, אוקיי, היא לא מחויבת. אבל היא לא מצווה, אבל אולי היא לא חייבת, אבל היא יכולה. היא שייכת לזה. אז אולי... מה עם אישה? אנחנו נגיד לאישה, לא, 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 אל תתקי בשבת. זה מוקצה, זה בעיה. או, עכשיו, אני לא בא להשוות ילדים לנשים כרגע. עכשיו, גם דרך אגב, צריך להעיר את זה כהערה מתודית כללית. בחשיבה הלכתית, אנחנו לא נכנסים לרגישויות החברתיות האלה, לעשות נחת רוח לנשים. אנחנו חושבים בקטגוריות הלכתיות. גם אני, למשל, שאני מגדיר את עצמי מודרני ומתקדם, וחצי ליברלי וחצי זה, אני לא, בחשיבה הלכתית אנחנו עורכי דין. אנחנו לא באים לדבר פה עכשיו על הרגש, ומה זה עושה לנו מחה חברתית. מה אתה משווה אישה לילד קטן? אתה לא פוגע כעורך דין עכשיו? אנחנו לא חושבים כך, אוקיי? כעורך דין. אז השאלה, מה עם נשים? אישה שבאה לתקוע בשופר. אנחנו נגיד לה, לא, לא, אל תעשי את זה, שבת היום. שבת. ילדים אנחנו מאפשרים. ילדים רק... יום אחד במצווה. אוקיי. אז הנה בוא תראו. אומרת הגמרא, מקור 4, גמרא במסכת ראש שנה, מדברי המשנה, עוד פעם, מילים בסוגריים זה מילים שלי. אם אני מציין פרשן, אז זה המילים של הפרשן. הרבה פעמים אני נותן פשוט קטעי מבוא קצת. מדברי המשנה ניתן לדייק, שרק את הקטנים אין מעכבים מלתקוע בשופר, מפני שצריך לחנכם במצוות. אבל נשים מעכבים מלתקוע. ככה אפשר לדייק. הרי עובדה שהמשנה מדברת רק על ילדים. היא לא מדברת על היתר גם לנשים. והתניה, והרי שנויה ברייתא, מקור תנאי, חברות, איך אני יודע לזהות ברייתא? עברית. יופי, מצוין. ברייתא זה מתקופת המשנה התנאים. רק היא לא נכנסה מסיבות שונות לקובץ המשניות של רבי יהודה הנשיא, חנעת ככה עם הזמן, תשתלבי בכל מיני כיתה ידע קדומים שהיה לנו לשעברה. אומרת הגמרא, והתניא, והרי שנויה ברייתא, מקור תנאי, מקביל למשנה, ושם כתוב, אין מעכבין, לא את הנשים, ולא את התינוקות, מלתקוע ביום טוב. כן, אפילו בשבת, אפילו בשבת, אפילו בשבת. בברייתא כתוב אין מעכבין לא את הנשים
נכון, בראש השנה, חנה אפילו בשבת. זאת הערה של רבי עובדיה מברטנורה. תראו מה קורה. ביום זה הכוונה ראש שנה. כן, ואפילו בשבת, אפילו ראש שנה שלך בשבת, אפילו. ככה הוסיף רבי עובדיה מברטנורה, אפילו. לא מונים לא מנשים ולא מילדים. אוקיי. אז יש לנו סתירה. שבאמת היא שהסתירה הזאת, בוא נעשה פה הערה מתודית עכשיו. היינו מדריכות בבני עקיבא, עזרא הצופים. מה זה הערה מתודית? תמיד המדריכים אהבו להגיד, הפסקה מתודית. כאילו הם ידעו מה זה. הפסקה מתודית. אוקיי, אז, אבל אנחנו נהיה פה הערה מתודית. תגידו לי, יש ברייתא שסותרת משנה, אני יכול לישון טוב בלילה עם זה? בוודאי שכן. למה לא? למה כן? משנה קובעת. לא. עוד פעם אני חוזר. יש לנו פה משנה, נכון? מהמשנה דייקנו שרק לא מונעים מילדים, אבל מונעים מנשים. יש לנו ברייתא מנוגדת, שכתוב במפורש, לא מונעים, לא מילדים, לא מנשים. זאת קושייה. אני יכול לישון טוב בלילה עם הקושייה הזאת? הערה מתודית עכשיו. אני אומר כן. למה כן? תחשבו. יש להם עוד בערך אותה סמכות. תנא חולק על תנא. יש בעיה שתנא חולק על תנא? לא. אמורה לא יכול לחלוק על תנא. אמורה לא יכול לחלוק על משנה. ברייתא יכולה לסתור משנה? ההיררכיה פה בנויה על תקופות. זאת אומרת, תקופת המשנה, תקופת התנאים, היא קדומה יותר, וממילא גם סמכותית יותר. יש לנו ביטוי של אם הם כבני אדם, אנו כחמורים. יש ביטוי כזה, אנו לעומת הראשונים. אז הסמכות של המשנה גבוהה מאוד. סמכות הברייתא היא גם, היא פחותה. אבל זאת התקופה. אז אפשר לישון עם זה. יש לנו מלא ברייתות שסותרות משנה. אין לנו בעיה עם זה. אוקיי? אבל אנחנו מנסים, מה אנחנו מנסים לעשות תמיד, עד כמה שאפשר? לאחד. אם אפשר לאחד. לא תמיד זה הולך. אנחנו נראה פה למשל, הגמרא. אבל הרבה פעמים זה לא הולך. פה אנחנו נראה שזה לא הולך. זה לא הולך. לא תמיד אפשר לאחד. אמר הבאי, לא קשיא. זה. כן. ב-4. אמר הבאי, לא קשיא. אחד מגדולי האמוראים, זה הבאי. הבאי בר פלוגתא של רבא. לא קשה. זה רבי יהודה. זה רבי יוסי ורבי שמעון. המשנה הולכת כמו דעה אחת מדברי התנאים. והברייתא משקפת את דעתו של תנא אחר. אז יש מחלוקת תנאים. כמו שאמרתי, זה לא נורא, זה בסדר. תנאים יכולים לחלוק אחד על השני. דתניא, ששנויה ברייתא, עוד פעם שימו לב, עברית, כל הברייתא בעברית. דתניא, עכשיו הדלת, ש. אוקיי? דתניא, ש. כתוב, דבר על בני ישראל, ושמח ידו על ראש העולה. בני ישראל סומכים, כתוב הרי בני ישראל, ואין בנות ישראל סומכות, דברי רבי יהודה. אז לפי רבי יהודה, בנות לא יכולות לסמוך את ידיהן על הקורבן. אותו הדבר גם מונעים מנשים מלתקוע בשופר. ורבי יוסי ורבי שמעון בן יוחאי אומרים, נשים סומכות, רשות. עכשיו תגידו לי, מה אנחנו עשינו פה? לקחנו את המחלוקת, זה דבר מדהים. לקחנו את המחלוקת בעניין סמיכת הידיים בקורבנות, והרחבנו את זה לתחום של תקיעת שופר. זאת אומרת, לקחנו משהו פרטיקולרי, עניין מקומי, סמיכת הידיים על ראש הקורבן, ושייכנו את זה לשופר. מי שאומר שלא מונעים מנשים מלתקוע בשופר, זה בגלל שאישה בעצם יכולה, היא שייכת למצוות תקיעת שופר כמו גברים. כי מה אמרתם על ילדים? למה לא מונעים מילדים מלתקוע? בגלל שהילד, חינוך, הילד באיזשהו שלב, הוא צריך לתקוע בה. זה שאומר שלא מונעים מנשים לתקוע בשופר, הוא אומר שגם אישה שייכת למצוות תקיעת שופר.
היא לא חייבת, אבל היא יכולה. זאת אומרת, מצמיחת ידיים בקורבנות, לקחנו את זה בכלל לקטגוריה אחרת. אנחנו רואים פה מחלוקת תנאים, אני עכשיו רוצה לסכם, רואים פה מחלוקת תנאים, האם נשים יכולות לקיים מצוות עשה שהזמן גרמה? לפי דעה אחת כן, לפי דעה אחת לא. זה שאומר לא, יגיד שלא נותנים לנשים, מונעים מנשים מלתקוע בשופר בראש השנה. הן לא שייכות לזה בכלל. הן לא שייכות לזה. הן לא תוקעות את זה, הן גם לא שומעות? הן ודאי לא חייבות, הן ודאי לא יכולות להתעסק עם השופר ולתקוע. אולי זה מוקצה בשבילם. הן לא חייבות? אולי גם נולב. זה שאומר שנשים לא מונעים מהם, מאפשרים להם, הן שייכות למצווה, למרות שהן לא חייבות. מותר להם. אוקיי? בסדר? נתקדם? בסדר? אוקיי, נתקדם. מה שהיה חשוב לי זה שתראו שיש מחלוקת אם בכלל נשים יכולות לקיים מצוות עשה שהזמן גרמה. אנחנו פה דנים אם יכולות לברך, זה לא פשוט אם הן בכלל יכולות לקיים. עכשיו חברות, לפני שנראה את הפרשנות, למה אולי יש בעיה הלכתית וגם רעיונית בזה שאישה תקיים מצוות עשה שהזמן גרמה? איזה בעיה גם רעיונית? וגם הלכתית יש. הוא לא רוצה שתקיים, הוא לא תקיים. יפה. ואם היא מקיימת, אז איזה איסור אולי הלכתי עוברת? נחשוב בקטגוריות הלכתיות. בל תוסיף. היא מוסיפה מצווה שהיא לא חייבת בה. עכשיו, הדבר הזה נוגע להרבה תחומים, מהתחומים שלנו היום. השאלה הזאת עלתה למשל לגבי הדלקת נרות חנוכה. מגילה. האם ניתן להוסיף, למשל, אמירת הלל, בסדר, אני לוקח דוגמה קיצונית, אמירת... נכון, אבל האם אפשר להוסיף מצוות? האם אפשר להוסיף תפילות? האם אפשר להוסיף חיובים של אמירת הלל ביום עצמאות? כל מיני שאלות. אז בואו נראה קצת את הפרשנות לדבר הזה. רש"י באמת אומר... אפשר להוסיף את השל יורוחה, הרי התוספת של שלום המדינה, הברכה הזאת, נעשתה בעקבות זה שיש לנו מדינה. אני חושבת שתלוי מי מוסיף ולאיזה מטרה. אבל לא נשים מוסיפות, זה משהו ברמה אחרת. כן, אבל אלה שקבעו לנו להדליק נרות חנוכה או קריאת המגילה, זה באמת אפשר להגיד שהתורה נתנה רשות לחכמי ישראל, הסנהדרין, להוסיף. אז באמת, אלה שיגידו שצריך לומר עליהם למשל ביום העצמאות, יגידו מה שאת אומרת. אני למשל לא אומר, אני לא אומר ברכה, אני לא מסתבך עם המחלוקת הזאת הגדולה שקיימת, למרות שאני כל כולי אומר עליהם בשמחה או בהודיה רק, ואילו ויש מחלוקת גדולה בנושא הזה של ברכה, אני לא רוצה להסתבך עם זה. אני לא אומר, ואני אישית לא אומר. והיו הרבה רבנים ציוניים שאמרו לא לומר, הרב הרצוג קבע, לא לומר הלל בברכה. היה רב ציוני, מובהק, מובהק, מובהק. על כל פנים, הנושא שבל תוסיף, זה עניין חשיבה הלכתית, אומר רש"י, במקור חמש, האנשים מעכבים, אנחנו מעכבים אותן מלהתעסק בשופר בראש שנה, שפטורות לגמרי, שמצוות עשה שהזמן גרמה הוא. וכי תעקי וכאשר הן תוקעות, חי זה כאשר. זה לא מילת נימוק, כי, אלא כאשר. כאשר הן תוקעות, איקה, יש איסור של בל תוסיף. מהו האיסור בל תוסיף? עכשיו, רק שתשימו לב שיש פה ציטוט לא מדויק של המצווה. למה כתוב בתורה, אבל תמיד עושים את זה. את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. דרך אגב, למשל, האם מותר לי לישון בסוכה בשמיני עצרת? היה נחמד לי עם הילדים הקטנים, זה כזה פיקל, כולם ישנים בחוץ, קמפינג כזה, אפשר? לא, למה? בל תוסיף. עכשיו, אני רוצה, יש לי ציציות, להוסיף עוד חוט, מותר? למה? בל תוסיף, יפה. אז פה אומר רש"י, יש פה איסור בל תוסיף. הערה. נימוקו של רש"י לאיסור, חל על כל המצוות שנשים נפטרו מהן. נראה שרש"י סובר שעוברים על איסור בל תוסיף, בכל דבר שמייחסים למצוות התורה, ואינו כלול בה.
ואפילו אומר שבשר עוף בחלב אסור מן התורה, בשר עוף בחלב אסור רק מדברי חכמים. בקר זה איסור תורה, עוף זה רק דרבנן. מי שאומר שחלב עוף בחלב אסור מן התורה, זה בר תוסיף. אוקיי? אז רגע אחד, מה הדעה השנייה סוברת? שנשים מקיימות את המצווה, הן יודעות שהן לא מצוות. אז אין בזה בר תוסיף. הן לא טוענות, אני מחויבת כמו גבר. אני לא מצווה, ולכן אין בר תוסיף. אוקיי? שואל המהרש"ל רש"י, המהרש"ל רב שלמה איידלס, אחד מגדולי האחרונים, וכבר הבאתי אותו לא, כבר, לא, לא פעם אחת, חי בפולין, במאה ה-17, נחשב אחד מגדולי האחרונים. הפירוש שלו, ההערות שלו מופיעות על כל מסכת פשס. כל מסכת פשס. בסוף המסכת יש את המהרש"ל, חידושי המהרש"ל. והוא משיג על רש"י. לא ידענה מהי בל תוסיף שייך ככה. לא מבין מה רוצה רש"י. איזה בל תוסיף שייך פה? אם אישה תוקעת בשופר זה בל תוסיף. לא שייך לומר, לא שייך למימה, לא שייך לומר בל תוסיף, אלא בעושה המצווה ומוסיף עליה. כגון שהוסיף מין חמישי ללולב, פרשה חמישית לתפילין, הרי בתוך הבתים של התפילין יש פרשיות, ארבע. או שהוסיף בזמן המצווה, כגון שישן בסוכה בשמיני עצרת, לשם מצווה. אבל, אלא, היה לו לומר, זה בשלו במקום מצווה יש איסור דרבנן בתקיעה, לא בגלל בל תוסיף. אתה יודע, אתה יודע מה הבעיה שנשים תתקנה בשופר בראש שנה? לא בגלל בל תוסיף, בל תוסיף זה כשאתה עושה את המצווה ומוסיף, אבל לא מאפס אתה עושה משהו, זה לא בל תוסיף, אלא איזה איסור יש? איסור דרבנן, איזה השמעת קול בכלי שיר, שהוא איסור מדרבנן. לא, לא... בדיוק, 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 אוקיי? דרך אגב, למשל, יש איסור, חשבתי על זה בשבת שלנו, שרקדנו, יש איסור של ריקודים בשבת. אין מרקדים, אין מטפחים, כתוב, אין מוחאים כפיים. אתם תראו הרבה פעמים שמוחאים כפיים, תראו, בדיוק, עושים ככה. למה? כתוב, לא מוחאים כפיים, לא מטפחים על הרגליים, לא רוקדים. זה גזירה קדומה, זה כתוב גם במסכת ביצה, נראה לי, משום תיקון כלי שיר. שם האדם יבוא, יקנה וישתמש בכלי נגינה, ומשהו יתקלקב, הוא יצחיל לתקן. עד כמה זה רלוונטי היום לעזוב את זה כרגע, זה לא הנושא. הכל פעדים, הפוסקים אומרים, שככה האשכנזים נוהגים בעיקר, שלשם מצווה מותר. יש כאלה ספרדים שעד היום לא עושים גם לשם מצווה. וזה לא פשוט, הנושא של השמת כלי שיר זה איסור דרבנן, אז שימוש בשופר, שופר משמיע קול. אז זה השמעת קול. אוקיי, רכיבה באופניים, רכיבה באופניים זה לא השמעת קול. אוקיי, אז אני, יהיה אסור לי ללכת ברחוב עם נעליים, שמה אסרוך ייקרה ואני אבוא לתקן. ואסור לי יהיה ללכת עם חולצה, שמה מרוב שומן שאכלתי בארוחה, הכפתור יתפוצץ, יקרה, וזה אפשר לחשוד בי שזה יקרה, כן? אני אבוא לתקן. תראו, חברות, זאת שאלה מרחקת. רציתי לומר לגבי שופר, היום משתמשים בשופר בתזמורות ככלי נגינה. אוקיי, אז אני מתשאיר. השופר היה אמור לשמש רק למצווה, והנה משתמשים בו ממש כל התווים מנגנים ממש בשופר. כן, אז הנה, זה עוד יותר מדגישה שזה באמת כלי שיר, יש בזה בעיה של השמעת קול בכלי שיר. אני רק רוצה הערה, באמת בקצרה, אני לא רוצה עכשיו לפתוח חלון בנושא הזה, הנושא של רכיבה על אופניים בשבת, זו שאלה מאוד מעניינת. הבן איש חי, שחי בבגדד, הבן איש חי שחי בבגדד בתחילת המאה ה-20, מתיר רכיבה על אופניים. יש כאלה שמתירים, יש כאלה שאוסרים. יש בזה בעיה לא רק הלכתית, אלא, וזאת הבעיה לא מרית עין דווקא, יש בעיה של
צביון השבת, זה הנושא המאתגר היום. האם נתיר מעליות שבת? עובדין דחול, בדיוק, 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 בדיוק. עובדין דחול, מעשה של חול. האם אופניים, בית, היום יש בתים חכמים. היום הולכים לבתי מלון, שמים ידיים מתחת לקיור, מים יוצאים, עוזבים את האסלה, כן, הולכים והאורות נדלקים. כל מיני בתים חכמים, חיישנים והכל. תארו לכם עכשיו, אני נכנס, המסגן, אני נכנס לבית, אני אשמע מוזיקה פתאום. הדבר הזה, הוא לא, זה אומנם ויכוח הלכתי, יש לי הרבה דפי מקורות על זה, אולי אני אעביר את זה בנושא השני פעם. העברתי פעם שיעורים הזה. זה נושא מאוד מעניין. יש תולים את זה בויכוח הלכתי, אבל זה לא דווקא הלכתי, זה יותר צביון השבת. האם אנחנו רוצים להפוך את השבת ו... יום חול, שמבחינה משפטית אין בו שום איסור, אבל מבחינת המהות, הוא יום חול. הדבר הזה הוא בהרבה דברים. תראו, אני אביא רק דוגמה. יש כאלה שיגידו, אין בזה שום איסור, מה הבעיה? מה הבעיה? הרי כתוב בשבת, לא תעשה כל, מלאכה. פעם, בזמנו, כשאני לימדתי בישיבה תיכונית, היינו שולחים תלמידים הביתה, אם הם היו באים לשבת ישיבה, עם חולצה לא לבנה. חולצה תכלת, יפה, יש כאלה שמתחתנים עם חולצה כזאת. אתה תבוא לישיבה עם חולצה שהיא לא לבנה, שולחים לך הביתה, זה לא מתאים לשבת. תבוא עם סנדלים בלי גרביים, תבוא עם סנדלים, לא מתאים. השאלה היא עד כמה השבת יש צביון או יש איסורים. אותו דבר למשל, היום מדברים, זה דיון גדול היום. בשר, צמחוני, או אני יודע, מלאכותי נקרא לזה, מאונדס, שיש לו טעם של המבורגר, אבל הוא לא המבורגר, הוא לא הם. הם זה חזיר. אוקיי? גם בפסח יש את הביסלי האלה שקשורים לפסח, או הבאה, יש כאלה שיגידו, יש כאלה שיגידו, לא מתאים לפסח. או משנה, חברות. אתם, בדיוק, אז עוד פעם, אני לא רוצה להרחיב בזה. הביסלי, אז נכון, הם משנים את הצורה, ויש בורקס משנים את הצורה, ולחמניות, יש כאלה יגידו, זה לא פסח דיק, זה לא מתאים, ויש כאלה, פס נשת, ויש כאלה שיגידו, פס נשת, זה לא פת, ויש כאלה שיגידו, האיסור בפסח זה לא על ביסלי, בורקס, אני יודע, לחמניות. האיסור הוא על חמץ. ונגיד, נגיד, נגיד, מינה קטניות. אז כל דבר שאין בו קטניות ואין בו חמץ, לא בעיה. עוד פעם, אותה שאלה. צביון. טכני או צביון? אוקיי, בואו נעמד. The holder. נכון, נכון, נכון. אבל יש כאלה שיגידו שלא. אז אם את שואלת אותי מה אני חושב, אז חנה, השאלות שאנחנו דנים בהן היום, הואיל וזה שינוי מהמקובל, בדור הזה שינוי ממה שהיה לפני 10 שנים, זה פגיעה בצביון השבת המקובל. אם את שואלת אותי מה אני חושב יהיה בעוד 50 שנה, זה ברור שזה ייכנס. בגלל שזה כבר לא יהיה פגיעה בצביון, זה כבר יתקבל. כל דבר שהוא שונה ממה שהיה, זה פגיעה בצביון. ברגע שזה כבר מתקבל, אז כבר לא, אתה לא יכול... נכון. אבל שינויים זה תהליך סוציולוגי, וזה עניין של איך הציבור מקבל את זה. עם הזמן, עם החיישנים, עם... סתם דוגמה, אני אומר, תשמע, אני... זה מגרה אותי לגלוש. חברות, היה שאלה גדולה לגבי שימוש בשעון שבת. אפשר להפעיל שעון שבת עם ממטרות, טלוויזיה, רדיו, מכונת כביסה, מה שאתם רוצות. הרב פיינשטיין מאוד התלבט בזה. מאוד התלבט, הרב משה פיינשטיין שחי בדור האחרון, מאוד התלבט, האם מותר בכלל, בכלל, בכלל. דעתו העקרונית הייתה שאין להשתמש בשעון שבת לכלום. גם לא תראו, אלא מה הוא אמר? הואיל וזה יתקבל, אני לא הולך נגד זה. אבל דעתו העקרונית הייתה הפגיעה בצביון שבת. למה אם אתה מתיר תאורה, אז למה לא להתיר, מה עם ממטרות לגינה? ומה עם מכונת הכביסה, ומה עם המייבש, ומה עם מדיח הכלים, ומה עם כל מיני דבר, מעלית שבת.
איפה? ומה עם עונג שבת? אופה, יופי. ושבת. באו. לא לקיים שבת כדי לא לפגוע בסיבור. באו חכמים שונים, בהם, בראשם, הרב רבינוביץ', מראש הישיבה, בישיבת מעלה אדומים, הרב נחום רבינוביץ', ותלמידיו אחריו, באו ואמרו, היום מצד אחד צביון שבת, צד שני עונג שבת, מה עם קלנועית לאנשים מבוגרים, נכים, זקנים, מה עם אנשים שהם עצבניים, והדבר הזה מאפשר להם יותר רוגע, כל מיני דברים, במקום לדחוף דלתות כבדות, החיישן יפעיל את יזיז את הדלת וכולי, יש בזה עונג שבת, זה גם דבר חשוב. אז הנה אתם רואים, זה נושא מרתק, וגלשנו, עכשיו נסגור את זה. יש פתרונות בחוץ לארץ, אנחנו משאירים את הדלת, אנחנו לא סוגרים אותה. זה פתרון טכני, חבר'ה, אני משתדל, אוגן, סנק, השם הראשון שלך תמיד בורח לי. ורסן, איך? נעמי. נעמי, הפתרון של להשאיר את הדלת קצת פתרון, פתרון טכני. גם אני עושה את זה. אבל אנחנו מדברים כרגע על, המ... על, ה... על הוויכוח הרעיוני, התפיסתי. אוקיי? אוקיי, אז בואו נתקדם. אוקיי, אז דיברנו על... עשית כבר הפסקה, אני ארצה בהזדמנות אחרת, לא היום, תתייחס באמת, הרב נחום רבינוביץ' כתב על הנושא של שימוש ב... כרטיסים במקום מפתח בשבת וכל מיני. הנה, זה דיברנו עכשיו. כן, כן. דיברנו עכשיו על חיישנים. בדיוק, אז להעמיק בזה יותר, לא רק... אז הנה, בילה, את מוזמנת לשיעור השני שאני נותן. כן, כן, אני על זה בדיוק... אוקיי, בסדר, אז הרמת להנחתה בלי נדר, אתגרי השבת בזמננו, בסדר, מאחור. תודה. בהחלט. בהחלט. אנחנו נעמי, לא ניכנס לנושא הטכני, אבל ניכנס לנושא המהותי. אוקיי. בסדר, יופי. זה באמת נושא מצוין. אז בואו נתקדם הלאה. אנחנו, איך נפסק את ההלכה? אז אומרים בעלי התוספות, זאת הגישה האשכנזית כמובן, אבל גב די רבי מי ורבי יהודה פליגי עלי, קיים עלן כרבי יוסי. קיימה לנו הלכה היא כרבי יוסי, שנשים סומכות רשות. אוקיי. Okay. כך גם אומר ארן במסכת ראש השנה, נשים סומכות רשות, והן יכולות גם לתקוע בשופר. לעניין ההלכה, ארן הוא אחד מגדולי חכמי ספרד, בימי הביניים, אחד מגדולי פרשני התלמוד, מהביניים הקדומות. רבינו ניסים מספרד, פרשן על השף. לעניין הלכה, נקטינן כרבי יוסי ורבי שמעון. ועכשיו תראו דבר מעניין. ואף אגב זה סתם מתניתין, מוכח שאין נשים סותחות. מדיקטני, מזה ששנינו, אין מעקבין את התינוקות מלתקוע. זוכרות שראינו את זה במשנה? אין מעקבים את התינוקות מהשמש את הנשים. כן, וזאת משנה מפורשת. משמעה שנשים מעכבים, אז איך אנחנו לא פוסקים הלכה כמו משנה? איך אנחנו פוסקים הלכה כמו הברייתא? הרי נכון שזה תנאים וזה תנאים, אבל המשנה היא סמכותית קצת יותר, היא נכנסה לקובץ ההלכות. תראו עכשיו דבר מדהים, אפילו אחי, למרות זאת, למרות שיש משנה, סתם משנה כרבי מאיר, משנה סתם, הכוונה משנה שלא מצוין בשם האומר. יש הלכה ולא כתוב מי אמר אותה. למשל, אין מעכבין את התינוקות מלתקוע בשופר. כתוב מי אמר את זה? לא. זה משקף את דעתו של רבי מאיר. ובדרך כלל הלכה כסתם משנה. הלכה כסתם משנה בדרך כלל. למה אנחנו לא פוסקים פה כמו רבי מאיר? דבר מרתק. כיוון דאמרינן בגמרא במסכת עירובין, שמיכל, שהייתה בת שאול, הייתה מניחת תפילין, ולא מיכו בידה חכמים, ואשתו של יונה הייתה עולה לרגל,
שזה מצוות עשה שהזמן, גרמה, ולא מיחו ביד החכמים, והוקימנה והעמדנו שמה בגמרא את הסוגיה, כמי שאמר נשים סומכות רשות, וממילא נשים גם יכולות לקיים מצוות עשה שהזמן גרמה, נקטין אנחי, אנחנו נוקטים כך, פסיק דמעשה רב. המושג מעשה רב התגשתי פה. זה מושג הלכתי ממש מובהק. ואני רוצה טיפונת להרחיב. תראו, בואו נעשה עכשיו, נלמד בצורה משפטית, אנחנו עכשיו עורכי דין. יש לנו משנה שהיא משנה מקור סמכותי מאוד. מה כתוב במשנה? אין נעקבין את התינוקות מלתקוע. כתוב מי אמר את המשנה הזאת? לא, משקפת את דעתו של רבי מאיר. בדרך כלל הלכה, בדרך כלל הלכה כסתם משנה. אפשר לדייק מהמשנה, לא מעקבין את התינוקות, אבל מעקבים את, את הנשים. למרות זאת אנחנו לא פוסקים כך. ואנחנו מאפשרים להם, למה? יש לנו תקדימים, זה לי גם מעשה רב. יש לנו תקדימים, מיכל, בזה, הניחה תפילים, זה הניחה, התעטפה בתלית. יש לנו תקדימים, זה נקרא מעשה רב. חכמים לא מיחו בידה, סימן שהם אפשרו את זה. מעשה רב יש לו תוקף מבחינה הלכתית הרבה פעמים. אם אנחנו רואים רב, גדול, מובהק, תלמיד חכם, שנהג אחרת מהמקור המקובל הסמכותי, אנחנו לא אומרים, אה, הוא טועה. הוא נהג כך, זה מעשה רב, זה מהווה תקדים. בעולם המשפט, הלא דתי, עכשיו אני לא משפטן, אם שולמית מקשיבה, היא יכולה לתקן אותי. שולמית, בעולם המשפט החילוני, אין תקדים על סמך מעשה של שופט. בכיר ככל שיהיה. הוא צריך לתת פסק דין, ואז בוא נגיד בגץ, נותן פסק דין, וזה מהווה תקדים, בית הגבול, כן. זה מהווה תקדים לכל בתי המשפט, חייבים ליישר קו ולפסוק כך. בעולם ההלכה היהודי, גם אם יש מקור משפטי, מקור הלכתי, סמכותי, שאומר X, ויש רבנים חכמים גדולים שנוהגים Y בניגוד, אנחנו לא אומרים, זה בניגוד להלכה, בניגוד למקור הספרותי, אלא מעשה רב יש לו תוקף הלכתי. זה מאוד מאוד חשוב. עוד פעם, בניגוד עולם המשפט החילוני, בוא נגיד, אנחנו נראה עכשיו את, את השופטת, לא משנה, השופטת אסתר חיות. היא נוהגת ככה בניגוד למה שכתוב בספר החוקים, בספר עולם המשפט. אנחנו לא נגיד, אסתר חיות נהגה ככה, אז זה מהווה תקדים ואפשר. בעולם ההלכה היהודי כן. גם אם נראה דברים שמנוגדים למקורות הספרותיים, אם זה היה על ידי אנשים גדולים מאוד, קובל וכולי, סמכותיים, זה מהווה תקדים משפטי, ואפשר לסמוך על זה. בסדר, עד כאן? לענייננו, שורה תחתונה, שורה תחתונה. נשים יכולות לסמוך? כן. נשים יכולות לתקוע בשופר? כן. יש בזה בעיה הלכתית של בל תוסיף, אשמת קול? לא. ומכאן לכל מצוות עשה שהזמן גרמן, אין שום בעיה לנשים לקיים. האם יש בעיה ליטול לולב? זה מוקצה? לא. יכולות ליטול לולב? כן. יכולות באופן עקרוני, באופן עקרוני. אני לא נכנס עכשיו סוציולוגי, נשות הכותל, האם הן יכולות להתעטף בתלית? כן. לברך על זה, נדבר עוד מעט. יכולות להניח תפילין, זה מצוות עשה שהזמן גרמה, תפילין זה רק ביום, לא בלילה, רק בימי החול, לא בשבת. יכולות להניח תפילין? כן. כן. זה בעיה של בל תוסיף? לא. רציתי להעיר. הוקימנה זה מלשון העמדה. אני מעמיד את הסוגיה בשיטת מישהו. טענה מסוים. אני מקבל את גישתו? זאת שאלה אחרת, האם ההלכה נפסקת כך. אני אביא דוגמה חנה, דיברנו בשנה שעברה, כשדיברנו על מבוא לתורה שבעל פה, דיברנו על המושג הוקימתה. בוא נגיד עכשיו, מישהו, יש משנה שאומרת, קיבלנו במבחן 80. משנה אחרת, או ברייתא אחרת, יהיה כתוב, קיבלנו במבחן 90. זה שתי מקורות שהם סותרים. מה אנחנו יכולים לטעון?
80 במבחן באנגלית, 90 במבחן בחשבון. 80 בכיתה י' א'1, 90 י' א'2. בית ספר אורט בנות, בית ספר אורט בנים. זה נקרא אוקימתא. אנחנו מעמידים במקרה מסוים. אנחנו לפני שמחליטים. נכון, נכון. אז אנחנו... רק שנייה, אנחנו מעמידים את ה-80 במקרה מסוים, ואז זה לא נוגד את ה-90 שמדבר במקרה אחר. זה נקרא אוקימתא, אוקים, השורש, אוקים, העמדה. כשבן אדם כתוב בגמרא הרבה פעמים, רב אוקים לי, יש ביטוי אוקים, העמיד אותו. כן. רציתי להעיר, כתוב, עשה לך רב וקנה לך חבר, וכאן מדובר על מעשה רב. עכשיו, מה קורה? כל אחד נוטה לפי רבו, אז יש לנו כל כך הרבה חצרות, וכל כך הרבה מנהגים, וכל כך, מצד אחד יש תלכה, מלפני 2000 שנה, ומצד שני, יש לנו את כל החצרות למיניהם, שכל אחד אומר, מה שהרב שלי עושה, אני עושה. נכון. אז איפה התארה של ההלכה כמו שהיא, לעומת כל מה שעובר מסביב? אז הנה, בילה, שאלה מצוינת, אני אתן לך, אפרת, סליחה, שאלה מצוינת, אפרת, ואני אענה לך, ואל תקחי את זה, אני אענה לך תשובה נורא פשטנית, ואני מזמין אותך גם לשיעור השני, זה בדיוק השיעור השני היום, דרך אגב, הפלורליזם. אנחנו איכשהו מפריע לנו שיש 1,000 שיטות הלכתיות, לא מפריע לי, כל אחד יעשה לעצמו רב וינהג כמו הרב שלו. לא מצאנו אחידות בהלכה. אין אחידות. כל אחד יעשה לעצמו רב, וינהג לפי הרב שלו. אדמו"רי חסידי חב"ד ינהגו לפי חב"ד. בלז ינהגו כמו בלז. רבני הציונות הדתית, אלה שהם מקבלים אותם כרבנים, ילכו בעקבותם. תראה, אני לא נכנס עכשיו, זאת שאלה אחרת עכשיו, גבולות ההלכה, אני לא נכנס לזה. אוקיי? כן, זה, אבל זו שאלה אחרת. כל אחד יעשה לעצמו רב וינהג לפי הרב שלו להקל וגם להחמיר. יהיה עקבי. אז הבעיה שיש לנו 1,000 חצרות ו-1,000 זה, לא מפריע לי. או, כמו שאמרו, 70 פנים לתורה. זה לא מפריע. אוקיי? בוא נתקדם. הלכך, אני ממשיך, אומר אהרן. אם רצו נשים לעשות כל מצוות עשה שהזמן גמן, הרשות בידן. רק רציתי להביא לכם את כל זה, שתראו שזה לא פשוט. זה לא היה פשוט שאישה יכולה ליטול לולב, שאישה יכולה לתקוע בשופר. היה בזה ויכוח תנאי. הרשות בידן, ולא חיישינן לבעל תוסיף, כמו שפירש רש"י בהתחלה, שזה הבעיה, ולא לשבות, שבות זה איסור דרבנן, של תקיעת שופר, שזה השמעת קול. כך גם אומר, הראש רבינו אשר, שהיה גם בגרמניה ואחר כך בספרד, מקור 9, מגדולי הפרשנים והפוסקים, חי במאה ה-15, בהתחלה בגרמניה, אחר כך הוא עבר לספרד. אני רוצה להדגיש משהו על הראש, נדמה לי שכבר הדגשתי את זה פעם, שהוא ייחד, הוא ידע, הכיר את כל המסורות, וזה מאוד חשוב. גם המסורות שבאו מארץ ישראל, גם את המסורות שבאו מבבל, גם את המסורות של ספרד שינקו מבבל, גם את אלה שינקו מארץ ישראל, וזה אשכנז. אומר הראש, והיה אומר רבנו תם, אפילו שסתם תנא דמתניתין, מתניתין זה משנה, כרבי יהודה, שמעכבין נשים, הלכה כרבי יוסי. ואמרים גם כן שמיכל בת שאול הייתה מנחת תפילין, אשתו של יונה הייתה עולה לרגל, הוא מעשה רב. וכן ההוא עובדה, אותו מעשה שראינו, הביאו לעזרת נשים, הבאנו קורבן לעזרת נשים, וסמכו עליו נשים, כדי לעשות נחת רוח לנשים. אנחנו רואים שלמרות שהמקור, ואני מדגיש עוד פעם את זה, בגלל שזה דבר מדהים, זו תופעה מדהימה, המקורות המשפטיים, לכאורה, אומרים שאין לנשים לתקוע בשופר, ואנחנו מונעים מהם לתקוע, ולא לסמוך את ידיהם. זה המקורות ההלכתיים. אבל הזרימה של ההנהגה האנושית, מיכל ולא מיכו בידה, וזה עלתה לרגל ולא מיכו בידה, והביאו את הקורבן לנשים כדי לעשות, אנחנו רואים שההנהגה המעשית, מבחינה חברתית, בניגוד למקור ההלכתי,
אנחנו הולכים לפי ההנהגה האנושית, לפי איך שנהגו, הפרקטיקה, ולאו דווקא לפי המקור הסמכותי. זה דבר מדהים. למה אני מדגיש את זה אותם ואותם ואותם? בגלל שבעולם ההלכה, אין הרבה היום, יש, לכן השיעור שלי היום, השיעור השני, יש נוקשות רבה. זה לא כתוב בהלכה, זה לא כתוב במקור, זה לא מדויק. יש את הזרם, הנהר ההלכתי, יש כל מיני יובלים ונחלים וימים. זה לא רק המקור המשפטי מחייב, לא רק המקור היבש. יש גם איך נוהגים, מהי הפרקטיקה. לפעמים הפרקטיקה קובעת יותר מן ההלכה. דוגמה, בטח שמעתם על המושג מנהג, עוקר, מנהג עוקר הלכה. זה התחום של הרב טלבי. מנהג עוקר הלכה. לפעמים יש הלכה, והמנהג המקובל עוקר את ההלכה. ולא נוהגים כמו, נוהגים כמו המנהג. ואז זה מעורר שאלה גדולה. מה, כל עכשיו, כל ההמון העם, כל האלה ברחוב, החפיפניקים, שלא יודעים הרבה. בוא נגיד, הם עכשיו נוהגים לא ללכת עם ציצית. אז נבטל את ההלכה של ציצית, אז בוודאי שהמנהג חייב להיות מבוסס על פרקטיקה של הלכתית, זאת אומרת של תלמידי חכמים צדיקים. של מנהג עוקר, אנחנו עכשיו, זה דוגמה אחת, מה שלמדנו עכשיו, שלמרות שהמקור הספרותי אומר שאין לנשים לסמוך ידיהן, אין להם לתקוע בשופר, יש למנוע, הפרקטיקה הייתה, שחכמים ראו נשים שהתעטפו בתלית, עלו לרגל, הביאו קורבן לבית המקדש ונתנו להם לסמוך את ידיהן, והתייחסו לזה כמעשרה וכמנהג. לא זוכר כרגע, דוגמה כרגע של מנהג עוקר הלכה בראש שלי כרגע, בלי נדר לשבוע הבא אני אביא לכם דוגמה, אבל זה מושג מקובל, מנהג עוקר הלכה, אם זה מנהג שיש לו, מה זה דרך אגב מנהג? מנהג צומח מלמטה, מלמטה. התחילו לנהוג כך. קטניות זה דוגמה, זה לא עוקר הלכה, בגלל שבשום מקום לא כתוב שחייבים לאכול קטניות. אבל מנהגים צמחו מלמטה, זה מספיק. תשליך דרך אגב. צמח מלמטה. לא רק שהוא צמח מלמטה, אבל הספרדים, שהשולחן האורך מדבר, הוא בכלל לא מדבר על תשליך בכלל, לא קיים אצלו דבר כזה. באו מקרב עדות אשכנז, והמנהג התחיל להתקבל. זה לא בניגוד להלכה. אני לא זוכר כרגע דוגמה בראש שלי כרגע, של מנהג עוקר הלכה. אוקיי, חברות, אנחנו מתקדמים לנושא הבא, מוכנים? יאללה. מה הבעיה שנשים תברכנה, לפני שנראה את המקורות, מה אני רוצה לרוץ עכשיו קצת, מה הבעיה שנשים תברכנה, על מצוות עשה של זמן גמר. חלה בטלה? איזה ברכה לבטלה יש? הן אומרות שם השם, והן אומרים כי צ'לנו במצוותה ו... קיבלנו. לא נכון? לא מצוות. אז עכשיו בואו ננסה לחשוב ביחד. איך נתרץ את השאלה הזאת? שהם קוראים את הדברים בכל... אוקיי, וציוונו זה גם גברים, גם נשים, זה עם ישראל. יופי, למה אם זה ברכה לבטלה? בוא ננסה לחשוב ביחד. למה אולי אין בזה? כשאני חושב, כשאני לומד סוגיה, אני מנסה לחשוב מה הצד לאסור. עכשיו הבנו את הצד לאסור, מה הצד להתיר. פשוט נוכל גם לעבור דף המקורות יותר מהר ככה. מה הצד אולי להגיד שמותר לברך? למה אין בזה ברכה לבטלה? או א', כמו ששרון אמרה. וציוונו זה גם גברים וגם נשים. יופי, מה עוד? הם באמת חושבים את המצווה. הם לא מצוות, אבל גדול המצווה זה עושה ממי שאינו, אבל גם הלא מצווה עושה, הוא שייך. השכר שלו אולי הוא פחות. אז הנה, יש לנו פה תירוצים. אוקיי, אנחנו נראה פה עכשיו, בוקר טוב. אמרנו שיש להם נחת, הנחת זה השכר. כן. הנחת נכון. זה השכר, מרגיש שיתון, כן? נכון. לא תמיד הנחת הוא השכר, לפעמים גם הנחת הוא ההרגשה הטובה. אוקיי. אז בואו ניכנס קצת. אז ראינו את הסוגיה שלנו כמובן, ראינו מקור 11, מקור 12, זה דעת התוספות שראינו בסוגיה שלנו, לא צריך לחזור לתוספות,
רבנו תם אומר שנשים מברכות במצוות עשה שהזמן גרמה, לא צריך לחזור על זה, זה הסוגיה שלנו. דרך אגב, כל הנושא של ברכה על מצוות עשה שהזמן גרמה, תראו איך כל הנושא הגדול הזה יצא אני למשל הייתי לומד את הסוגיה, אני בכלל לא הייתי חושב על זה, רבנו תם מדקדק מהסוגיה, ומפה התחיל כל הפצצה הזאת של נשים מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה. זה אפילו לא כתוב בסוגיה שלנו באופן מפורש. רבנו תם מדקדק את זה מהסוגיה. רבנו אשר, מקום 13. נעשה את זה מהר ברשותכם, בסדר? אני רץ עכשיו. רבנו תם היה אומר, מקום 13, חברות, רבנו תם היה אומר שנשים יכולות לברך על כל מצוות עשה שהזמן גרמה, דף על גב שהן פתורות, ואפילו מדרבנן הן לא חייבות, כמו שאמרו התוספות, ואין כאן משום לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, שמברכות ברכה שאינה צריכה. דהך, דרשה, אסמכת באלמה היא. הופה, תירוץ ראשון. אין איסור, אין שום איסור מהתורה לומר ברכה שהיא לא צריכה. זה אסמכת באלמה. זה תקנה מדברי חכמים שהסמיכו אותה על הפסוק. אין איסור תורה לברך ברכה שאינה צריכה. זה רק דין בדרבנן. רק דין דרבנן. אז אני כותב פה בסוגיים. זה שאנו למדים במסכת ברכות, דף למד ג' עמוד א', איסור ברכה שאינה צריכה מן הכתוב. מאיזה כתוב? לא תישא את שם השם אלוקיך לה שב. אל תגיד סתם את שם השם. זה לא דרשה של ממש. וחכמים הסמיכו איסור שלהם לפסוק. הלכך, אומר הראש, כיוון שמתכוונות לברכה, אין כאן משום בל תישא. בוקר טוב, הכל בסדר, אל תצטערי. הכל בסדר. מה אומר רבנו אשר? לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. א', זה לא איסור תורה, זה רק איסור מדברי חכמים. אם זה איסור מדברי חכמים, אנחנו מחפשים לפעמים צעד להקל. פה תגידו, אנשים מברכות סתם? זה לשווא? או שהן באמת מתכוונות לברך לשם שמיים? לשם שמיים, אז זה לא לשווא. אז הן יכולות. אין פה שום איסור תורה, רק איסור דרבנן. רואים וזה לא לשווא, הן באמת מתכוונות לברכה. מה זה איסור לשווא? וואו, in the name of השם, בשם השם, אני אגיד שם המפורש, זה איסור לא תישא שם אלוקיך לשווא. אתה נשבע על התנך, אתה נשבע בשם אלוקים, זה לשם. לברך ברכה, גם אם, תגידו, מה, אנחנו לא מברכות על מקרא מגילה? אנחנו לא מברכים על נטילת ידיים? זה לשם? לא, זה ברכה. למרות שמהתורה לא חייבים לברך, אנחנו מתכוונים לברכה. אומר רבנו אשר, כיוון שא', זה רק תקנת חכמים, לא איסור תורה, והן מתכוונות לברכה, אין גם משום בל תישא. אבל הוא נשאר בשאלה, ותימו, היך תאמר וציוונו במילתא, המילה מילתא חברות זה לא מילה, אלא מה זה מילתא? דבר, משהו, דבר. היך תאמר וציוונו בדבר שהן לא חייבות בו, לא מדאורייתא ולא מדרבנן. והוא לא אומר שרון את מה שאת תירצת, שבציוונו זה עם ישראל כולל גבוהים. בשום מה הוא לא אומר את זה. עכשיו, הרן, שוב רבנו ניסים, כן? גם הוא מביא, מכאן למד רבנו תם, שאנשים שפטורות במצוות עשה שהזמן גרמה, אם רצו עושות ומברכות, הוא מביא את רבי יהודה, ואני רוצה לדלג, האם אנחנו יכולים ללמוד מרבי יוסי, רבי יוסף, שהיה עיוור? הרי הוא לא היה, בוודאי, הוא לא היה מוותר על כל ה... ברכות, נכון? אומר הר"ן, תדלגו לקטע הבא, ואין אלו ראיות. ואין אלו ראיות, שלעולם אין נשים מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה. הוא פוסק שהן לא מברכות. מה שאתה מביא לראיה מעיוור, מרב יוסף, לאו ראיה היא, זה לא ראיה. למה? דאף אגב, דל רבי יהודה, עיוור פטור מן המצוות, ראינו בשבוע שעבר זה מחלוקת תנאים.
הני מילי, דברים אלו, עוד פעם, מילים, הני מילי זה לא מילים, אלא זה דברים. דברים אלו מהתורה, אבל מדרבנן חיובי מחייב. מדרבנן, גם אם נגיד שעיוור הוא פטור ממצוות, מהתורה, גם מי שפוטר עיוור ממצוות, מהתורה, הוא חייב מדברי חכמים. ולכן אתה לא יכול להביא דוגמה מרב יוסף שהיה עיוור והיה... הוא לא היה מוותר על הברכות. ונמצא שהיה אפשר לרב יוסף לברך. ולפי רך אין להביא ראיה ממנו לנשים, כיוון שהן פטורות אפילו מדרבנן. רב יוסף, אל תביא ראיה ממנו שהוא עיוור. בגלל שגם אם הוא פטור ממצוות, עיוור חייב במצוות מדברי חכמים. אבל נשים הן פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה באופן מוחלט, באופן קטגורי. ואף על פי שנדחו ראיותיו של רבנו תם זל, הסכימו האחרונים לדעתו שמברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה, כיוון שנוטלות עליהן שכר. שהרי למדנו גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה. ומדכי אמר גדול, משמע שאף על פי שאינו מצווה, הוא נוטל שכר. אז הם בליגה, הם בקטגוריה, וכיוון שהם בכלל המצוות, מברכות. וכי תאמר, כמו שהראש שאל, ויח מברכות בציוון, והרי לא נצטבו, איקה למימר, איקה למימר זה יש לומר. שכחתי לתרגם את זה, יש לומר. איקה למימר, כיוון שהאנשים נצטבו, הגברים, הנה שרון, את כיוונת, כיוון שהגברים נצטבו, והנשים הם גם כן שייכות במצווה שהרי נוטלות עליה שכר, הם יכולות לומר וציוונו. וציוונו זה עם ישראל. עם ישראל שכולל גברים ונשים. אז הנה, יש לנו פה מחלוקת בין הראש לרן, וגם התוספות אומרים שנשים יכולות לברך. אז הנה, איך נפסקת ההלכה? בואו תראו. הרמב״ם מקור 15, מה אומר הרמב״ם? נשים שרצו להתעטף בציצית, מתעטפות, ולא ברכה. וכן שאר מצוות עשה שאנשים פטורות מהם, אם רצו לעשות אותן בלי ברכה, לא מוכים בידם. זאת אומרת שלפי הרמב״ם מותר להם לברך? לא. שחור רבי לבן? לא. אומר הרעבד, רבי לבן בר דוד, בר הפלוקטה המפורסם של הרמב״ם, ויש שחולק, ואומר אף בברכה, ואומר שגם הברכה רשות, והוא מביא את זה כמובן מהסמכתא שלו, מהסוגיה שלנו במסכת קידושין. אוקיי, איך נפסקת ההלכה למעשה? שוב, אני מבקש רשות מכן חברות, ואני... רציתי עוד להתחיל לגעת ולהתקדם בגמרא היום, ולא רק להתעסק רק בזה, אז אני עושה את זה מהר. מה ההלכה למעשה? איך נפסקת ההלכה למעשה היום? אז תראו דבר מעניין. נשים אשכנזיות, נוהגות לברך על עולה? כן. נוהגות איתו לברך על סוכה? כן. יכולות לתקוע בשופר ולברך? כן. אומר הרמ"א, עכשיו, הרמ"א כתב, יש גם שו"ת, הוא כתב כמה חיבורים הלכתיים. הוא כתב חיבור על מה שנקרא ארבעת הטורים. עכשיו, אני מקווה שזה בסדר. אני קצת, בגלל שאני רוצה למהר, אז אני לא נותן הרבה מידע מסביב. ארבעת הטורים הוא ספר שנכתב על ידי רבי יעקב, בנו של הראש, בנו של רבנו אשר. אנחנו מדברים על המאה ה-15. השולחן ערוך, המבנה של השולחן ערוך הוא הדבק, העתק הדבק לארבעת הטורים. חושן משפט, אורח חיים, אבן העזר, יורי דעה, סעיפים, סימה, אוקיי? השולחן ערוך כתב הרבה מפסקיו בהתבסס על הטור. הטור מביא את כל הדעות הספרדיות אשכנזיות, הנטייה שלו בדרך כלל לא תמיד, לפי הגישה הספרדית. אוקיי? הרמב״ם, עריף. הרמ"א, רבי משה, שחי ב... פולין, איפה?
היינו שם, שרן, היינו שם, התפללנו שם, קרקוב, יופי. בכנסת של הרמה, מי שהולך לקרקוב, בכנסת של הרמה. אז הרמה כתב חיבור גם על ארבעת התורים, והוא מביא שם את מנהגי אשכנז. ובואו תראו מה הוא אומר פה. ואתם תראו עוד רגע שהוא עושה U-turn. אבל גב דהן מוכרים לנשים המבחות במצוות עשה שהזמן גרמן, מכל מקום מוטב שלא לברך. עכשיו, שימו לב מה הוא אומר. לא מוכים בידם. הן יכולות. אני לא מוכה בידם, אני לא מוכיח אותם. אבל יותר טוב להן? לא. עכשיו, מה הוא כותב במקור הבא? קצת U-turn, לא בדיוק U-turn, אבל הוא משנה, תגישו שינוי. המנהג שאנשים מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה, על כן גם כאן, בתקיעת כופר. תברכנה לעצמן. נסתפק בזה. זה דיון שלהם, האם גברים יכולים לברך כשהם תוקעים בשופר להוציא נשים. זאת בעיה. גבר שכבר יצא ידי חובה, איך הוא יכול לברך אשר קדישנו מצווה וציוונו וכולי, להוציא נשים שלא חייבו. אז זה סבך, זה משהו מסובך אחר, לא ניכנס. הרמה דן בזה, כן? גם אם שברו. אבל נשים יכולות לתקוע בשופר, אם אישה יודעת, למשל הבת שלי, לעצמה, הבת שלי פעם הייתה לוקחת את השופר, והייתה תוקעת. היא ידעה לתקוע. היא לא ידעה לעשות תרוע, אבל היא ידעה לתקוע תקיעה, כן. כמה שאני זוכר. אז הן יכולות לברך. אומר השולחן ערוך מקור 20, מה עם סוכה? נשים וקטנים פטורים מן הסוכה, נקודה. למה הם פטורים? משום דעה ולמצוות עשה שהזמן גרמה ונשים פטורות. אומר המשנה ברורה, כן, מקור 21. ולעניין ברכה, כשרוצים לשבת בסוכה, נוהגים אנשים לברך. אכן, אחרים לא יברכו להם, אפילו אינם יודעות בעצמם. אוקיי? מה עם נטילת לולב? שימו לב שהשולחן ערוך מתעלם לגמרי מהברכות שלהם. מתעלם לגמרי גם מהקיום המצוות שלהם. אומר השולחן ערוך 22, מקבלת אישה את הלולב מיד בנה ומיד בעלה. אם היא רוצה, היא יכולה לקבל את הלולב. מה היא תעשה עם הלולב? לרקוד איתו, לברך, לקיים מצווה, הוא לא אומר. מה עם ברכה? התעלמות לגמרי. אומר השולחן ערוך מקור, אומר המשנה ברורה 23, אף אגב שאינה חייבת בלולב, מכל מקום רשאית לטלטלו, שהיא גם היא רשאית לברך עליו. אבל מי אומר שהיא רשאית לברך? רק המשנה ברורה, המשנה ברורה אשכנזי. השולחן ערוך מתעלם לגמרי מזה. אומר השולחן ערוך מקור 24, עוד מעט ישר קו, עוד מעט נעשה פה סיכום. הלכות ציצית, נשים פטורות מציצית מפני שהיא מצוות עשה שהזמן, הוא בכלל מדבר על, הוא מדבר בכלל שהן יכולות לקיים? לא, התעלמות. מדבר על ברכה? לא, התעלמות. אומר הרמ"ר, מכל מקום, אם רוצות להתעטף בה, בציצית, ולברך עליה, הרשות בידם. כמו בשאר מצוות עשה שהזמן גרמה, אך מחזי כי יוארה, זה נראה כגאווה. ולכן אין להן ללבוש ציצית. עכשיו, הנימוק פה מעניין. הוא אין ואינו חובת גברה. אינו חייב לקנות לו תלית כדי שיתחייב בציצית. אז אני ככה, תוך כדי שאני יושב איתכם ומדבר איתכם, אני מתלבט עד כמה להסביר את המושג חובת גברה. אני אסביר בקצרה. תראו חברות, אני חייב לקנות תפילין ולניח תפילין? אני חייב ללבוש ציצית כדי להתעטף בציצית? התשובה היא לא. האם אני חייב להשיג לולב בסוכות? כן. האם אני חייב להשיג סוכה ללילה הראשון? כן. למה ציצית לא? למה ציצית לא? זה גם מצווה מן התורה. התשובה היא, חברות, ישנם שני מושגים, ואני בקצרה אבאר את החילוק ביניהם. יש מה שנקרא חובת גברה וחובת מנה. זה ביטויים בארמית, אני אסביר. חובת גברה זה חובת הגבר. אבל לא הכוונה פה חובת הגבר, חובת הגוף. הגוף שלי חייב שיהיה לו תפילין. חייב
שהוא יקבל, ייתן לולב. בדיוק. אני לא חייב, אני יכול להסתובב פה עכשיו, לבוא לפה בלי ציצית, ולא עברתי שום איסור, שום דבר. אני לא חייב ללכת עם ציצית. אלא מה? אם אני הולך עם בגד של ארבע כנפות, אני חייב לשים עליו. זה נקרא חובת מנה. מנה זה הבגד. זה חובת הבגד. אין עליי, או חובת הכלי, אין עליי חובה על הגוף שלי שיהיה לי ציצית. לכן, דרך אגב, אני משחק כדורסל, אני לא הולך עם ציצית. אני משחק מתקות בים, אני לא הולך עם ציצית. אני שוחה במים. הם יכולים לשים. אל תשכחי שיש בעיה. מצד אחד, יפה, גופייה, למה לא? מצד שני, ברגע שהגוף מזיע מאוד, אתה משחק. באיזשהו מקום, זה גם לא מכובד לציצית, שהיא תהיה מסריחה, מתלכלכת בו. אז, אבל בואו נגיד סתם לך, עכשיו אני לא מזיע בלו כלום, אני חייב ללכת עם ציצית? לא. ולכן, עכשיו בואו נחזור לרמה. חולצה לא מקשורת לארבע כנפות? לא. לא. עכשיו, אני אגיד לכם יותר מזה. לא. לא. לא, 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 לא. א', אני לא רוצה עכשיו לעשות פוזות פה, להוציא את... טוב, אם אני מוציא את החולצה, יש פינה, שתי פינות מקדימה, מאחורה לא. אתם תראו עכשיו דבר מעניין. או, זה משהו אחר, זה גופייה ציצית. עכשיו, תראו דבר מעניין, תסתכלו בשבת הזאת, או בימי חול, אם תראו. ישנם רבנים, כל הרבנים, כולם, כולם. אלה שהולכים עם המעיל הרבני, מה שנקרא פרק, המעיל הרבני הארוך. תסתכלו עכשיו בפרק, אם תראו בשבת או בימי החול. אתם תראו, מקדימה יש שתי פינות. מאחורה יש גם, אבל אחת הפינות היא גם שסועה. אבל אחת הפינות היא לא מרובעת, היא עגולה. כדי שזה לא יהיה חיה בציצית. תסתכלו על המעיל, אני מדבר על המעיל, תראו. אני רגע, רוצה רגע, שתי פינות יש? יפה. מאחורה יש, מאחורה אין פינות בכלל. עכשיו, המעיל הרבני, יש פינות, יש שסע. אבל אחת הפינות היא, היא 90 מעלות, הפינה השנייה היא עגולה. תקפידו, תסתכלו על הפרק. למה? ממילא, נכון. אבל אם הם ילכו עם פינה 90 מעלות, הם יהיו חייבים לשים על הציצית, ציצית בפרק. אוקיי? אז הנה, הייתי דוגמן פה עכשיו. עכשיו נקרא את הרמה. ומכל מקום, אם רוצות להתעטף בו ולברך עליו הרשות בידם, כמו בשם מצלות עשה שהזמן גרמה, אך מחזיק יוהרה. ולכן אין להם לבוש ציצית, הועיל ואין לו חובת גברה. הרי אישה, כמו גבר, היא לא חייבת ללכת עם ציצית, זה רק אם היא הולכת עם ארבע, כזאת. הועיל ואין חיוב, אל תיכנסי לזה, זה קצת נראה גאוותנות. אל תקחי על עצמך דברים שאפילו גברים לא חייבים, זה קצת נראה גאוותנות. עכשיו, דרך אגב, הביטוי מחזי, כי יוהרה, מחזי זה נראה. יוהרה זה גאווה. היו רבנים גדולים שאמרו, כשאני גדלתי בתיכון, ככה פסק הזה התקבל מאוד, שאין לבחורי ישיבה להוציא ציציות החוצה. זה נראה כגאווה, מה אתה הולך? ציציות, כל החברה צעירים, שלא עושים, לא לומדים ולא מקבידים, ציציות כמו איזה רב צדיק. היו רבנים שכתבו, מחזיק יוהרה זה דבר חמור מאוד מבחינה הלכתית. למשל, הבן הולך עם פאות מאחורי הראש. האבא לא הולך, הבן הולך. האבא הולך עם ציציות בפנים, בתוך המכנסיים. הבן מוציא. ישנם רבנים שאמרו, לא לעשות כך. זה נראה יוהרה מול אבא שלך. אבא שלך סומך על היתר המכירה בשמיטה. ואתה אומר, אני לא אוכל מהיתר המכירה בבית של ההורים שלך. זה נראה כגאווה. מחזיק יוהרה בספרות ההלכתית זה דבר חמור מאוד. חמור מאוד. צריך מאוד מאוד להיזהר עם זה. היום כל דבר, אני מחמיר, אני זקן, אבא שלי בלי זקן, אבא שלי... תביא מה אבא נוהג לא כדין, אין גאווה.
אבא לא אוכל כשר, אבא לא זה. אבל כשהאבא נוהג כדין, אתה מחמיר. איך זה נראה? האבא, סתם דוגמה, מותר לשבת בחזרת השעץ? כן, יש הרבה שעומדים. אבא שלך יושב, ומה אתה עושה? עומד. איך זה נראה? אתה צדיק מול אבא שלך? אז הנה דוגמה של מחזיק יוערה. אוקיי, בוא נתקדם. ראינו, נסכם מהר מאמר, שיטת אשכנז בלי יוצא מן הכלל, נשים מקיימות, מברכות. שיטה ספרדית, עדות המזרח, נשים יכולות לקיים, אבל ראינו, לא לברך. אני רק אגיד לכם, שאני רוצה שתדלגו רגע, אוקיי, בוא נראה מקור 27, נעשה את זה מהר. אתם נותנות לי להוסיף מאמרים, אבל אני רוצה לסיים את הנושא הזה היום. מקור 27, אף על פי שנשים פתורות, כן, ממצוות תקיעת שופר, יכולות לתקוע, אבל אין מברכות. חד משמעי, אישה לא מברכת על מצוות עשה שהזמן גרמה. למה? הם לא, כמו שהמשנה הברורה אומר במקור 29, הן לא יכולות להגיד וציוונו. לא כמו שהר"ן אמר, לא מקבלים את זה. לא, אי אפשר להגיד וציוונו. אומר החידה, ובשבוע הבא בלי נדר אני ארחיב קצת על רבי יעקב ממרווייס. החידה היה פוסק, מקובל, שדר. מה זה שדר? הוא היה אוסף כסף ומעביר וכולי. במאה ה-19, קבור בארץ ישראל. אומר החידה בחיבורו ברכי יוסף, מה שנהגו מקצת נשים בארץ הצבי, אופה, מה זה ארץ הצבי? ארץ ישראל. ארץ הצבי זה ביטוי של לקוח מספר דניאל, כתוב בתנך. מה פירוש ארץ הצבי? מלשון צבא, שזה לשון הארץ הרצויה, הנחמדה, הרצויה. מה שנהגו מקצת נשים בארץ הצבי לברך, זה שנים רבות ערערתי על זה, שנהגו כך מעצמן. ואנו קיבלנו הוראות הרמב״ם, ומרן, רבי יוסף קארו, השולחן ערוך, והם פסקו שנשים לא לברך. ושאלתי לחכמים זקני דורנו, והם אמרו שזה שנשים מברכות הוא מנהג טעות. במקצתן נהוג אחי בלי דעת, חלקם נוהגות סתם בלי לדעת, ויש לבטל את המנהג הזה. זה מנהג שהוא לא עוקר הלכה, זה מנהג טעות. דרך אגב, יש הרבה רבנים שהם כותבים על מנהגי טעות, הם אומרים מנהג חילופי איטיות גיהנום. מנהג חילופי איטיות גיהנום. אני לא מגזים. אחרי זמן רב, עכשיו זה דבר שאני צריך לדבר עליו, אבל נדבר עליו שבוע הבא. בא לידי קונטרס מרבנו יעקב ממרווייש. רבנו יעקב ממרווייש היה מבעלי התוספות, במאה ה-13. הוא חי בפרובנס, שזה דרום צרפת, שהיה שואל שאלות מן השמיים. ומשיבים לו, מאיפה? מהשמיים. אותו מקום. חברות, יש שוט שנקרא שוט מן השמיים. אחד מבעלי התוספות. הוא היה שואל שאלות, והיה חולם, והוא קיבל תשובות לשאלות. התשובות שלו מאוד קצרות. תשובות קצרות. ובלי כל הלמדנות. ומה כתוב שם? וכתוב שם. פרשת השבוע. כל אשר תאמר ילך השרה שמע בקולה. ואם נשים מברכות, תקשיב, לולב נמי, מתינו סמך, אין לו אלא לב אחד. לולב, לב אחד, כתוב שם לב אחד. לאביהם של השמיים. ואם נשים מברכות, כוונתן השמיים. ובשופר גם כן, נשים נמי צליחות שיבוא זיכרונן לטובה, הרי כדי שיבוא זיכרוננו לפניו. לפי כך, אם באו לברך בלולב ושופר, הרשות, עכשיו, למה זאת פצצה? חברות, בא רב עובדיה יוסף, אנחנו לא נקרא את זה, זה בדפי המקורות, לא נקרא את זה, בא רב עובדיה יוסף, מה? לפסוק על פי השמיים? לא בא, לא בשמיים היא. זוכרות, אני מסתכל על השעון, מכירות את הוויכוח המפורסם, תנורו של אחנאי. בא רבי אלעזר, והביא הוכחות, אם הלכה כמותי, שזה טהור או טמא,
אמת המים, הקירות יזוזו, תצא בת קול משמיים. יצא בת קול משמיים, הלכה, חבר'ה, היה ניסים על דברים תופעות, על טבעיות, שמראה, ממש מראה שההלכה כמו רבי, וידעו. החכם השני ואמר, לא מעניין אותי, לא באשה, מיימי, דרך אגב, רבי לזה בסוף נודה, נידו אותו בגלל זה. בא רב עובדיה יוסף, אנחנו לא נקרא את זה עכשיו בפנים, אבל תדעו, הוא אומר את זה, במקור 34, מה זה, פוסקים הלכה, על פי פסקי הלכה מן השמיים, לא בשמיים, ולכן הוא אומר, נשים לא תברכנה, לא תברכנה. עכשיו אני רוצה לסיים את השיעור, ואז שבוע הבא קצת טיפונת נחזור אחורה, אני מבחינתי בגדול סיימתי את הנושא הזה, קצת נראה איזה מקום. כן, לא, אבל מה הוויכוח? מהו הוויכוח, אני רוצה לסיים עם זה, מקור 36. משהו מאוד יפה של הרב סולובייצ'יק. אוקיי, תודה שולמית. מקור 36, בזה נסיים היום, ואז קצת, שבוע הבא אני אקדיש 5-10 דקות, קצת לקרוא ויכוח מעניין בין הרב אליעזר ורנברג, הציץ אליעזר לרב עובדיה, ויכוח מעניין, שהרב עובדיה אומר לציץ אליעזר, אתה בא לכבוש את אימי, את המלכה בבית, אבל אני אכנס לזה. תראו, מה הוויכוח הרעיוני? הרי נשים, בלי קשר ספק, נשים פטורות, נכון? אז מה הוויכוח? מה זה? זה נקודת הרוצה. כן. אז מה הוויכוח הרעיוני הלכתי? אז הרב סולובייצ'יק, הרב יוסף דוב סולובייצ'יק, יש כל מיני ספרים אחרי מותו, באו תלמידה והוציאו הרבה, זה עד היום מתפרסם, כל מיני רשימות שיעורים מהמסכתות שונות. הרב סולובייצ'יק היה נותן סמיכה, אחרי תוכנית הסמיכה לרבנות, אבל הוא היה גם נותן שיעור למדני. אז הנה, אני רוצה לסיים, כשכבר 10:30, אומר הסלובייצ'יק, ויש לחקור בדין ברכות המצוות. כשאני מברך על שופר, מברך על עולה, מברך על סוכה, מברך על ציצית, האם מברכים על קיום המצווה, או על חובת המצווה? כשאני מברך, אני מברך על זה שאני מקיים מצווה, או שאני יוצא ידי חובת מצווה. שימו לב, זה למדני. מהו היסוד של הברכה? אני מברך על השופר, האם אני מברך על שקט וציוון, אני לצאת ידי חובת החובה, או שאני מברך על זה שאני מקיים מצווה? ונפקא מינה, השלכה מזה, השלכה מעשית, האם מברכים על מצוות רשות? אם אני מברך על קיום המצווה, זה בסדר, אבל אם זה מצוות רשות, אין בזה שום חובה. נפקא מינה. ונראה, שלפי הרמב״ם מברכים רק על חיוב המצווה, ולא על קיום המצווה. עכשיו תגידו לי, לפי זה אישה יכולה לברך? לא. לא, אין שום חובה. ולכן דרך אגב, אתם יודעים שגברים, גם נשים, לא מברכות על הלל בראש חודש. תמיד שיש בכנסת, שהוא נגיד ספרדים, אם יש איזה אשכנזי שם, תגידו, תברך על הלל. האשכנזים מברכים על הלל. ספרדים לא, בראש חודש. למה? גם החגים, חלק מהחגים. למה? זה מנהג. לפי הרמב״ם, לא מברכים על מנהג. אני ממשיך, אומר שלום לאשתי להתראות, ונראה לפי הרמב״ם מברכים רק על חיוב המצווה ולא על קיום המצווה. ולכן מחלק הרמב״ם בין תקנה למנהג בדין הברכה. תקנה זה חיוב גמור, אומנם מדברי חכמים, ויש עליה ברכה. למשל, ערבות, בהושענא רבה, תקנה. אבל מנהג אינו חוב גמור, ולכן אין מברכים. הנפקא מינה בחובתם גורמת הנפקא מינה, ההשלכה, בעניין אם זה חובה או קיום, גורם גם השלכה לגבי הברכה. ראיה לכך, משיטתו של הרמב״ם, שאין נשים מברכות על מצוות עשה שהזמן, רמה, אבל בי שמסתבר שיש לאישה, קיום מצווה, הרי גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה, יש לה קיום. ועל כן, בעל כוחך, שהברכות הותקנו דווקא על חובת מצווה ולא על קיום המצווה.
הוא הדין במנהג, הואיל ואין חובת המנהג חזקה כל כך, לכן אין מברכים עליה. אם אני מסכם, אלה שאומרים לברך, נשים יכולות לברך על מצוות עשה שהזמן גרמה, הן מברכות על ה... על הקיום. האם הן מקיימות מצווה? כן. האם יש להן שכר? כן. פחות ממי שמצווה, אבל קיום מצווה הם קיימו? כן. חובה לא. מי שאומר שהן לא יכולות לברך, בגלל שהברכה היא על החובה. נכון, הן מקיימות, אבל הברכה היא על החובה. כשאדם מברך, הוא מברך על החובה שהוא יוצא ידי חובה. זהו קצת סיום למדני לשיעור. יום טוב. עכשיו אני הולך לשתות תה.